אם אתם עוקבים אחר הסכסוך בין ישראל לחמאס, אתם חייבים לשמוע זאת. ביום ה-13/45 למלחמה בין ישראל לחמאס, טיל בלתי צפוי מתימן חדר את מערכות ההגנה האווירית של ישראל ונחת במרכז הארץ. טיל זה, שאושר כטיל קרקע-קרקע, לא גרם לפציעות, אך פעיל לזעקות ברחבי האזורים המרכזיים והצפוניים. תקרית זו מדגישה את ההיקף המתרחב של הסכסוך, ומושכת את תימן, מדינה שכבר נמצאת בסערה, לקלחת. כוחות ההגנה הישראליים חוקרים כעת את מסלולו של הטיל ואת מטרתו המיועדת. לאור המתיחות הגבוהה ממילה בין ישראל, חמאס וחיזבאללה, שאיגור טיל זה מבליט את הנוף האזורי הפכפך. מעורבותה של תימן מוסיפה עוד שכבת מורכבות למצב שכבר הוא מורכב ומסוכן. מאמצים בינלאומיים לטווח הפסת האש נמשכים, אך הצטרפותם של גורמים חדשים כמו תימן מציבה אתגרים חדשים.